שלום לכם וערב טוב. בלעדי לסרטה בחדשות. לכבוד יום הכיפורים החליט האח הגדול לאפשר כניסה לאורחים מבחוץ שבאו להתנצל לצד דיירי הבית. שלום אהוד. על מה בחרת להתנצל בפני האח הגדול? אני רוצה לבקש סליחה מכל עם ישראל. אם טעיתי בדרכי, אני מצר על כך. בתקווה שתסלחו לי. בנוסף, מה סליחה, מה סליחה, תחזיר את נווה דקלים, את גוש קטיף, את נווה זבי, השם שמור, אמן האח הגדול יביא עליך כאבי בטן, שתעוף באוויר, ישתבח שמו. די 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 לשון הרע, יום הדין, יום הדין, אוי ווי ווי, סלח לי האח הגדול, הקדוש, אל תביא לו כאבי בטן ולא כלום. אני רציתי מתנצל עם חברים שלי בתל אביב, קיבלתי המון אהבה, אמרו לי דברים כמו We love you Paul, וגם בעברית, like אתה זקן גנב, and like וואלה, קניתי שתי כרטיסים, ועכשיו אין לי כסף לאוכל. טוב, מה אתה חושב שבגלל שאתה פול מקרטני וגדלת בלונדון, אז אתה תרמה ממני בגלל שאני באשקלון? מה זה בגלל שאתה אשכנזי? למה אתה יודע איזה חינוך קיבלתי בבית? למה וואלה, יאללה? אני רוצה לבקש מחילה מתושבי ירושלים על החלטת בית המשפט ועל כך שלא יהיה ראש העיר ועל כך שלא אוכל למלא את התחייבויותי אליהם. מה זאת אומרת לא תוכל למלא את ההבטחות? אבל הבטחת מצד הגאווה הכי גדול שהיה מעולם ושחלקו לכולם מזיקים ברודים ושאפילו תקדיש לי ריקוד על הבמה המרכזית. סתם תכלס ארי הכי חתיך, אני אוהב אותו לא משנה מה אתה פרה עליו. חתימה טובה ושבוע טוב, נתראה בשבוע הבא עם סריטה בחדשות.